I told the witch doctor I was in love with you. ארומה? אני אומר, עזבי, זה לא מתאים הקצעים האלה. ערב טוב לשלישיית פרוזק, עליה שלום, תיבדל לחיים ארוכים. שמות בבקשה. תיבדל. אופיר לובל. בכיף. שלומי קוריאה. וואלה, ככה סתם, יש לכם גם שמות רגילים. אתם קצת יותר מפורסמים מרוב האנשים שמופיעים כאן הערב. אנחנו מאוד מפורסמים. ובכיף אני אומר, יש... על מה? על החביבות. בכיף ככה, וואלה, בכיף. תישארו אחרי ההופעה. תיאבון. ומה אתם עושים משהו חוץ מסטנדאפ? מלגזן אני עובד. מלגזן? ויש עבודה בזה? איך זה עכשיו, כן? ברוך השם. אני עוזר מלגזן. עוזר? כל פעם שהוא בא, אתה בא. אז יש פרנסה, ברוך השם. איך זה? אתה אומר, תעזור לסחוב את הדברים, אני בא, תעבוד, תחגי. אתם כותבים את כל החומרים שלכם אתם? מה, עושים פגישה כזאת, יושבים, כותבים? כיף לכתוב או שניג'וס? כן. או שהולכים להופעות סטנדאפ, אתה יודע, ואתה יודע. אתם מצחיקים אחד את השני בכלל? כן. אתה יודע, זה מצחיק אני. רגע, מה אתה אוהב שהוא עושה? עזוב, זה לא לפה, אתה יודע, ביט סך הכל וזה, אבל עדיין. מה, זה ארטקור? תבין את האמת שלך. זה, כן. טוב, רגע, אבל לפני שאתם עולים, אתה עושה... זה תהפוך פעם. אתה עושה לי פעם אחת איזה... טוב, יאללה, אנחנו מבזבזים את הזמן, לכו תעלו, חבר'ה, שיהיה בהצלחה, אני אומר, שלישיית פרוזק. משעמם בשכונה. בואנה, הצאת לי את המילים מהפה, אתה יודע? נכון. מה, איזה משעמם, אחוז ששרמוטה, אתה מבין? בוא שחק איזה משחק ככה, אינטליגנטי חכם. איזה משחק בא לך? אבן ירו מספריים. שחק אותה. בוא. אבן ירו מספריים, מה מנצח בין השתיים? 1, 2, 3, תיקו, איזה יופי. מה זה? נייר מקופל. יאללה, אתה יודע מה? בוא בשתי ידיים. תביא שתי ידיים. בוא. אבן ירו מספריים, מנצח בין השתיים. 1, 2, 3, מה זה? פארקה יורה. מה זה? זה סתם דלקת פרקים, זה לא עבר לי. איפה אתה? אח שלכם סלבריטי. למה סלבריטי? אני הולך להשתתף במי רוצה להיות מיליונר. מה הקטע שלכם? מה אתם צוחקים? אתה נטול מוח! אתה עם הטמטום היה גובה, היית מדליק סיגרט מהשם. בואי נע, אני חכם, תשאל אותי כל שאלה, אני עונה לך. כן? כן, הנה שאלה. אם אתה מנחש כמה סוכריות יש לי מאחורי הגב, אני נותן לך את שלושתם. קשה. קשה. 3. איך ידעת? אני מחונן. עזב אותך מחונן, אתה הצצת! איזה הצצתי? אתה הצצת! שאלתי כל שאלה, אני עונה לך פה. בסדר, מביא לך שאלה. כן. אתה יודע מה זה נייט ברוסית? לא. בוא'נה, הוא טוב, אמרתי לכם. כן, תשאל אותי, אולי גם אני מתאים. אוקיי. מה היה השם הפרטי של רוטשילד? שדרות רוטשילד? תגיד, הוא תמיד מטומטם? רק בימי חול. אשכרה, לא יאומן. עזוב אותי, תביא שאלה, תראה איך אני... אוקיי. איזה שפה מדברים בפראג? פרגית. יותר מטומטם הוא לא יהיה, אה? למה? הוא קטן, תן לו לגדול, מה קרה? אשכרה, לא יאומן. תגיד, אני יכול להיות החבר הטלפונית שלך? כן, אבל החלפת את הצלצול המאפן שלך. מזמן. סבבה, אז נגיד אני בתוכנית, אני מתקשר אליך. العظيم أماول الأبية وسلم إيداو. מה אתה עושה? מה זה זה? הצלצול החדש. זה הצלצול. כן. תגיד, מה, אתה מפגר? אני שואל אותך שאלה אז בשידור. שאלת שאלה, מה אתה רוצה? תקשיב. מכיר את המשחק של הבנות קלאס? בטח. איך קוראים לגרסה של הבנים? קלאסה. עזוב, הוא לא יודע כלום. רגע, אם הוא החבר הטלפוני, מה אני? אתה תהיה גלגל הצלה. עזוב אותך גלגל הצלה! מה, אני ביי-וואץ'? אני גבר אחוז שרמוטה סלש קריש, אני רוצה להיות גם חבר טלפוני. בסדר, מה אתה צועק? תהיה חבר טלפוני. בסדר, אוקיי, נגיד אני מתקשר אליך. כן. العظيم أماول الأبية. הלו, מה אתה עושה? צלצלת אליי בטעות, מה אתה רוצה? נו, מה, אתם עושים צחוק? מה אתה מצלצל אליי בטעות? לא צלצל, בכאילו, נו. צלצל אליי. בסדר, אני מתקשר אליך. מה אתה עושה? אני על הרטט. נו, רטט, עזוב אותך, שאלה, תקשיב. נו. מה היה השם הפרטי של הצייר הצרפתי מונה? תפעיל מונה. תקשיבו, אתם שניכם מפגרים, מפגר א', מפגר ב'. תקשיבו, אם אתם עונים נכון על השאלה הזאת, אתם באים איתי למי רוצה להיות מיליונר. בסדר, תביא. איך קראו לאח של הצייר המפורסם בוטיצ'לי?
בוא תקפוץ לי. בוא תמצוץ לי. מה אתה?